בערב ראיתי איזה כתובת מוזרה, כתובת מאוד מוזרה. החלטתי לצאת בעקבות הכתובת. אתם תצאו איתי, הכנתי לכם כתבה, לא אגיד איפה. בבקשה. אני נמצאת לא רחוק מצפת, סגרירי, גשום אבל נהדר, אווירה פסטורלית, ממש בין גאיות ועמקים והרים, אבל אני יצאתי בעקבות מה שאתם רואים עכשיו. נחמן מאומן. מה זה הדבר הזה? ראיתי את זה בכל מיני מקומות בארץ, בנתניה, בחיפה, בטבריה. שבוע שעבר נסעתי להופעה, ראיתי את זה בדרך. החלטתי לצאת בעקבות הפסוק הזה, או הפרסומת הזאת, נברר בהמשך מה זה. הזאת. נחמן מאומן. מה זה הדבר? אני ראיתי את הפסוק הזה, את הכתובת הזאת בחיפה ובעוד מקומות פה בצפון. מה זה הדבר הזה? מה זה כתובת? מי שם לכם את זה? רבנים. איזה רבנים? דתיים שהם טיילים. הם מדברים זה סגולה לביאת המשיח. זו סגולה לביאת המשיח? כן. ואתה לא יודע מה המקור של זה? לא, אין מושג. אתה נכנס לצפת, רוצה או לא רוצה, אתה מרגיש אווירה של קדושה, משהו אחר לחלוטין, שאין בערים אחרות בארץ. מה זה הכתובת הזאת? נחמן מאומן. גם כאן? יש פה את זה. הוא אמר שזה נפל מהשמיים. זה מכתב שהצדיק רבי נחמן התגלה לאחד מהתלמידים שלו ואמר לו שיש בזה, אבל רוב הזרמים בברסלב לא מסכימים את זה ולא מחזיקים שלא היו דברים מעולם. בוסידוס, נחמן מאומן, בוסידוס, מה זה? מה אומר? בברסלב זה יבדשת. אתה מחזיק מהשלט הזה, זה נראה לי כמו כאילו שהם מקנאים בחבדניקים. החב"ד הייתה אמרה, היה להם פסוק אחר, שמה יקונו לביאת המשיח. אני לא יודע נסתרות. מאז שהאדמו"ר מברסלב, שהוא חי לפני 150 שנה, בערך אז אין להם מנהיג, אדמו"ר. הם אומרים שאין רבי חשוב כמו שהיה זה הרב נחמן. אחד מהתלמידים, תלמידים שלו הכי חשובים, אז הוא קיבל כזה פתק, הוא עשה שאלת חלום באיזה שאלה לרב נחמן, והוא מצא אחרי זה באחד מהספריו שלו, שסגולה בעקבות זה משיחה בזמן הזה להגיד את הממרה הזו, הפסגה נחמן מאומן. אנחנו נמצאים בביתו של יצחק בצפת. יצחק הנכבד מארח את סבא ישראל אודיסר, שאליו מיוחס הסיפור שרבי נחמן מברסלב מסר לו את הפתקה, בפתקה היה רשום נחמן מאומן, סבא ישראל אודיסר. מעניין אותי לדעת מה המקור של השלט הזה. בוסידות, מה זה? סבא, הם באו בקשר לפתקה. נחמן מאומן. הם רוצים לדעת מה זה. נון זה פשוט. איזה אחד.
זה כפול, שני אותיות. נחמן זה משולש. נחמן זה מרובע. יצחק, אתה מארח את סבא ישראל אודיסר אצלך בבית. בשמחה. וזה יביא לך סגולה. זה לא רק סגולה, זה מתקן לי את הנשמה, מתקן כל העניין. אז היא ניגשה שוב, ואמרה לו, סבא, אנחנו אומרים שאתה צדיק. תברך אותנו שיהיה לנו ילדים, תגזור על השם. אז הוא אמר ככה, אתם אומרים שאני צדיק? טוב, אז אני גוזר על השם שלרונית בת אלמס יהיה בן השנה. ולאחר חודשיים אשתי התעברה, וברוך השם שלנו בן נחמן ניסן. אתה מרגיש שאתה שליח של רבי נחמן מברסלב? לא, מי יכול לפתוח פה כזה, לדבר? אז הוא חכם כזה, פלא כזה, שעדיין בהויום הוא חדש לגמרי. אנחנו השגנו את מבוקשנו, הגענו אל המקור, הגענו אל סבא ישראל אודיסר שיושב פה, הוא גם מדבר ברקע. הוא קיבל את הפתקית, זה העתק של הפתקית שהוא קיבל מרבי נחמן מברסלב, וזה מה שהיה גם כתוב. אחרי זה רצנו כל היום, הגענו אל המקור. דבר אחד אני גיליתי פה, דבקות כזאת ואהבה לסבא ישיש ואהוב כל כך, אני כבר מזמן לא ראיתי. מה יש לי לומר על זה? הבמאי שאלת חגי, מה יש לי לומר על זה? אין לי מה לומר, אתם ראיתם את כל זה בכתבה. נחמן מאומן. גיל 105 שלח לפנות בוקר לעולמו זקן חסידי ברסלב בארץ, הרב ישראל אודסר. אם ראיתם הרבה שלטים שעליהם כתוב נחמן מאומן, הוא האחראי להם. על הרב ועל חסידיו כתבנו מנחם הורוביץ. הרב ישראל דוב אודסר, זקן חסידי ברסלב בישראל, שהובא בצהריים למנוחות בירושלים, הוא שגילה את הסגולה הצפונה באלפי שלטי הרחוב והדיווקיות שמלווים אותנו לכל מקום. מספרים על הרב אודסר, זכר צדיק לברכה, שבת כל צוותה עליו לגשת אל ארון הספרים ולמצוא שם את השיר שכתב רבי נחמן מברסלב שקבור באומן שבאוקראינה. החסידות דבקה בכל, גם בשרון חוזר בתשובה נווט בחיל האוויר לשעבר. רבי ישראל עכשיו מגלה לנו, לפני חודשיים הוא אמר, אני רוצה להודיע לטלוויזיות, לכל העולם, אני נחמן מאומן. רבי ישראל הוא קיבל את הפתק הזאת, זאת הגאולה. זאת הגאולת עם ישראל. הרב אודסר שהלך לעולמו בן 105 שנים, הותיר אחריו 9 ילדים, 31 נכדים, 81 נינים ו4 בני נינים. דווקא בעיר המקובלים צפת לא תמיד ידעו מה פשר השלטים הללו. חרדים טוענים שזה סגולה, להגיד את תמיד היום, אני לא יודע. את רואה הרבה שלטים כאלה בארץ? את לא יודעת מה זה? כן, תודה רבה.